زيدان منصور ما شنو بغا؟ ברוך השם, אבל כשאתה רואה את הדברים האלו זה כבר מתחיל להיות ממש גרוע מאוד. הגיע הזמן כאן לחשוב, לא צריך למות אנשים פה בביש כדי שיבינו הרשויות את האחריות שלהם שצריכים לעשות פה קיר ביטחון, מעקה ביטחון, העיקר שיהיה אפשר למנוע את כל התאונות האלו. התאונות האלו זה כבר, זה פעם חמישית או שישית שנכנס, שאנשים יורדים לתוך הבניין, גם דופקים את הבניין, גם דופקים את עצמם, גם דופקים את הרכבים שלהם. יכול להיות שצריך לחשוב על סידור של הכביש בצורה אחרת כדי למנוע, אולי צריך לעשות כל מיני דברים שזה יעזור. שייך, תגיד לי בבקשה, של מי האדמה הזאת? של מי שייכת? האדמה שייכת לנו, אנחנו תושבי עוספיה, לי מלאחים שלי. וזה לא כן, אבל זה שייך לבתחום דליה או שיפוט דליה ועוספיה ביחד? זה שייך לשיפוט עוספיה, כמובן שהכביש הוא לשירות שני הכפרים, ואיך שאתה רואה ויודע, היום אין דליה עוספיה, שניהם זה כפר אחד, זה עיר אחד. צריך פה לחשוב, זה פעם, אני אומר, אולי חמישית, אולי שישית שנופל פה רכבים. למזלנו הם לא נפגעים קשות, אבל גם יכולים למות מנפילה כזאת של 4-5. כן, אבל אתם פניתם לאיזה אנשים פה, רציתם לעשות משהו ולא הצלחתם. אנחנו דיברנו ואנחנו כבר מדברים עם כל האחראים, גם אנשי הבטיחות, גם ראשי המועצות, שחייבים לעשות פה שינויים כדי למנוע את כל התאונות האלה. כן, ועד עכשיו לא קיבלתי מענה משום גורם. עד עכשיו מחכים שימות פה בן אדם כדי אולי להתחיל לחשוב ולפעול, לצדר את הדברים ולתקנם. טוב, שלא נראה עוד דברים כאלה באזור פה. מקווים. תודה רבה לך. גם לך. شباب بدكم نازلين من رونسون طايرين الشباب الصغير وكل شاب علول انه يقع صارت واقع 4 سيارات فيش حدا عامل معه كيف تقول تبع معز لازم يجيبوا معز يحطوا معه كيف نترجى من الكل وشكرا Yeah.
Go, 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 go